לילה אחד בשנה עם הרבה הרבה מתוק, כנראה שלא יספיק. הדבש הניגר מהמופלט, הריבות, ההוגיות, לילה אחד מתוק מכל אלה, לא יעזור למי שהמרירות השתלטה על בלוטות הטעם שלו ועל המחשבות שלו. לילה אחד מתוק של חג המימונה, חג האמונה, לא יעזור למי שבחרו דווקא את סוף השבוע הזה למפגן של מרירות בלי טיפה של אמונה. האחד בחרמות, האחרת בביטויים הלקוחים מתורת הגזע, ולשניהם יש טעם משותף אחד, טעם של מרירות. בעיניי, מה שעושה השרה רגב ויותר גרוע ראש הממשלה נתניהו, הם פוגעים במסורת ממלכתית מאוד חשובה, והדבר מאוד כואב לי. כל מה שאני הצעתי בפוסט ששלחתי בערך ל-30 איש, היה לכבות את הטלוויזיה בזמן נאומו של ראש הממשלה. ואז לראות בתוצאות הרייטינג את תוצאות המחאה הזו. לכרמל גילון, ראש השב"כ לשעבר, מפריעה השתתפותו של ראש הממשלה נתניהו בטקס הדלקת המשואות. ההצעה שלו, כיבוי הטלוויזיה בזמן נאומו של ראש הממשלה. גילון, בהצעה שלו, מקדש את הדמוקרטיה דרך השלט, שזה יפה, אבל בדרך שוכח את הדמוקרטיה האמיתית, זאת שמתרחשת אחת לכמה שנים בקלפי, זאת שהשאירה פעם אחר פעם בפיו של גילון את אותו טעם מריר. אבל גילון, הוא לא יודע בכך. מדוע לומר את האמת כשאפשר להסתתר מאחורי טיעונים של פגיעה בממלכתיות, בניגוד לכללי הטקס? ולא יעזרו ההוכחות מן העבר. הנה, חגיגות ה-50, ראש הממשלה מופיע בטקס, מדבר שם, השמיים לא נפלו, ואפילו הממלכתיות שגילון כל כך חרד לה, הצליחה לשרוד. לילה אחד של מתוק, הרבה מתוק, לא יספיק. המרירות או המרירות. אני באמת חושבת שהיא עושה הרבה טעויות, שהן כנראה נובעות מחוסר יכולת מובנית אצלה. ולכן זה עניין, בוא נגיד לך, ביולוגי. ביולוגי? כן, כל ההחלטות שלה. פשוט לא יכולה לחשוב אחרת. אין לה תא אחד חסר לה, שקוראים לו תרבות. את הדברים האלה אומרת מיכאלי ברעיון מיוחד שנערך עימה לרגל יום הולדתה ה-80. האם כך רוצה אומן שמאחוריו קריירה ארוכה, שזה יהיה המשפט שיהפוך לכותרת מחגיגת הגבורות שלו? חסר לה תא? יש לה בעיה ביולוגית? זאת תפארתה של מי שמוגדרת הגברת הראשונה של הבידור בישראל? אצל רבקה מיכאלי, למרירות, כבר יש מסורת. ואל תיתנו לדברים האלה לבלבל אתכם, זה לא התא שחסר או לא חסר, זאת אפילו בכלל לא רגב. עליה כבר אמרה מיכאלי, לא לפני הרבה זמן, שתימחק מדפי ההיסטוריה. סימנים למסורת המרירות של מיכאלי תמצאו גם ברעיון שהעניקה אחרי בחירות 2015. אולי זה ציווי אלוהי, אמרה, שתהיה פה ממשלה ימנית שרה שתגרור הטלת סנקציות על ישראל, כי ברגע שיהיו סנקציות ובידוד, דברים ישתנו פה. לילה אחד, לילה אחד בשנה של הרבה הרבה מתוק, כנראה שלא יספיק. הדבש הניגר מהמופלט, הריבות, ההוגיות, לילה אחד מתוק מכל אלה, לא יעזור למי שהמרירות השתלטה על בלוטות הטעם שלהם, ולא מוכנים, אפילו לא בערב יום העצמאות ה-70 למדינת ישראל, לטעום מטעמה המתוק של הישראליות.